טוב, שלום, קוראים לי רן נחמני, אני הולך לדבר על Cloud to Device Messaging. מי פה שמע על C2DM? קצת, בסדר. כמה מילים על עצמי, אני בכלל מהנדס אלקטרוניקה בעוונותיי. במשך 10 שנים ביליתי בלכתוב VHDL ו-Real Time ו-LTE ומודמים וכאלה. לפני 3 שנים עשיתי את הסוויץ' לעולם הקל של התוכנה, היום אני די עצמאי בחברה שלי, יש פה כמה חבר'ה שאני עוזר להם. מה שאנחנו נדבר עליו זה למה בכלל פוש, מה זה עוזר לנו, מה זה C2DM, ממה הוא בנוי, איך נראה flow של C2DM, נראה קצת איך מממשים קליינט, מה קורה בקליינט סייד, מה קורה בסרבר סייד. אז הנה המובייל אפליקיישן שלנו, זה חטלטול חמוד כזה שאפשר לעשות אותו הרבה דברים, אבל הוא, כל עוד לא הוספתי לו את החיבוריות ומידע מהאינטרנט, הוא נשאר חטלטול. ברגע שאני חיברתי את האפליקציה שלי למידע שיש ברשת, בחוץ, בענן, באינטרנט, עברתי למשחק של הגדולים. למעשה היום אני לא יכול לחשוב על שום אפליקציה מתוך המאה ומשהו אפליקציות שיש לי על הפלאפון שלי, שלא מחוברת בצורה כזאת או אחרת לאינטרנט, שלא מקבלת מידע מהאינטרנט. אני לא מדבר רק על דברים בסיסיים שהם ברורים לכולנו, Waze, Gmail, Calendar, אפילו יש לי אפליקציית קניות, אשתי יכולה עכשיו במשרד להיכנס לאיזשהו אתר אינטרנט, לכתוב שצריך פיתות, או כמו שהיא קוראת לזה, תביא 1-10 פיתות, ואני מקבל מיד בדיווייס שלי, צריך להביא פיתות. אני יודע שבדרך מפה הביתה אני עוצר להביא פיתות וכו'. מבחינתי, אם אפליקציה לא מקבלת מידע מהאינטרנט, היא מאוד מאוד מהר הופכת להיות אובסולית. ישנה, היא כבר לא מעניינת וכו'. המידע הזה מהאינטרנט יוצר הרבה ערך לאפליקציה, יוצר הרבה ערך ליוזרים שלנו. והשאלה הנשאלת היא, איך להביא את המידע הזה לדיווייס? איך אני מצליח לקבל אפדייטים? אוקיי? הדרך המאוד פשוטה וטריוויאלית לכל מפתח באשר הוא, זה לעשות פולינג. פולינג זה קל. יש לנו אפליקציה שואלת, יש מידע חדש? לא. יש? לא. יש? לא. יש? לא. באיזה שלב זה כבר מתחיל? מתחיל ממש לעצבן הדבר הזה, אבל עדיין עונים לה יפה, לא. עד שפעם בוואלה, יש אפליקציה, יש מידע חדש, ואפשר לקבל אותו. בסדר? לפולינג, נכון, זה מאוד קל לממש, זה מאוד ברור לנו להבין אותו, אבל יש לו השפעה מאוד מאוד שלילית על בטריה. זה שקף מגוגל איו ב-2010, שמראה צריכת זרם בלי שידור ובזמן שידור של הדיווייס. עכשיו, אנחנו מאוד אוהבים לחשוב שהמובייל דיווייסס וכל אייפון מצוי ואנדרואיד מצוי, יש בהם יותר כוח מחשוב ממה שהיה לנאסה כשהם שלחו אדם לירח ב-69, אבל עדיין זה דיווייס מוגבל, והמגבלה המרכזית שלו היא באמת צריכת סוללה. עכשיו, זה מחמיר עוד יותר, הסיפור הזה, כשאנחנו רגע טכני מהעבר שלי. כל מכשיר סלולרי בסטדי סטייט הוא נמצא באיידל, הוא לא צורך הרבה זרם, הוא לא משדר כלום, הוא יושב בשקט. ברגע שאני צורך איזשהו מידע או אני רוצה לצאת לשידור, קרי להעביר ביט אחד מהדיווייס שלי לאיזשהו שרת אינטרנט, המכשיר עובר למוד שנקרא DCH, זה Dedicated Channel, שבו הוא משדר כמעט בעוצמה המקסימלית שלו, או בעוצמה המקסימלית באותו רגע בהתאם למה שהתא הסלולרי אומר לו. הנקודה היא שהוא נשאר במוד הזה, שהוא משדר הרבה, משדר חזק וצורך זרם, הוא נמצא במוד הזה בערך 20-25 שניות, גם אם בפועל הוא שידר רק 200 מיליסקנד, שידר פאקט אחד וחזר, הרדיו דולק 20-25 שניות. אחרי אותם 20-25 שניות, זה תלוי ברשת הסלולרית, יורדים למוד של FACH, Forward Access Channel, זה מוד שבו הדיווייס משדר פחות, פחות זמן, הוא נשאר, הוא צורך פחות זרם, עדיין הרבה יותר מאשר באיידל, והוא מבלה במוד הזה בערך עוד דקה, דקה וחצי. אוקיי? עד שהוא יורד חזרה לאיידל ונרגע ושוב צריכת הזרם יורדת. כלומר, אם אני רוצה להעביר 10 בתים או 2 קילו בתים, אחד צריכת הזרם זה לא כל כך משנה, אבל כל יציאה שלי לשידור עולה הרבה מבחינת בטריה. כמה הרבה? כל מיני חישובים, גם שאני עשיתי וגם שגוגל עשו. אם אני עושה פולינג
כלומר, תעבורה קצרה מבחינת, מבחינת מידע, ברזולוציה של כל 5 דקות, הצריכת זרם של האפליקציה שלי היא בערך 150 מילים פר אואר במשך יום. עכשיו, קח בחשבון שהבטריה הממוצעת היום היא בערך 1,000-1,100 מיליאמפר, זה האספק שלה. הבטריות החזקות שיש בגלקסי S2 וכאלה הם באזור 1,650-1,700 מיליאמפר. מחברים את שני המספרים, מחלקים אחד בשני, ואנחנו מבינים שאם אנחנו עושים פולינג כל 5 דקות כדי להתקן את האפליקציה שלנו, אנחנו מורידים ליוזר בערך 10% לפחות מהסוללה שלו. אוקיי? זה השפעה די הרסנית. כמה הרסנית? אם אין בטריה, אין יוזרים. כל יוזר יעדיף להעיף אפליקציה, אבל שישאר לו טלפון עובד. אם מסתכלים על... יש הרצאה של יובל אריאב, חבר טוב, מי שחפש אחר כך בוויב, תחפשו יובל אריאב, הוא ניתח את כל הריוויוז במרקט. הסיבה החמישית שבגללה אנשים עושים uninstall זה בטריה. הסיבה הראשונה זה suspected malware, אחר כך excessive permissions, אחר כך intrusive ads, 3 סיבות הראשונות הן קשורות לפרייבסי, הסיבה הרביעית זה קראשים, אפליקציה עושה force close, הסיבה החמישית מיד אחרי קראשים, אפליקציה תוכנת לי את הבטריה, עושה לה uninstall. זה החיווי של היוזרים, כלומר אנחנו מבינים מהר מאוד, שאם אנחנו לא נהיה פרנדלי לסוללה, אז אנחנו נהיה פרנדלי רק לעצמנו, כי יוזרים לא יהיו. אז מה האופציה השנייה? במקום לעשות פול, ללכת לשאול את השרת, לתת לשרת איזשהו מנגנון, לדפוק לי על הדלת ולהגיד לי, תקשיב, הנה יש מידע חדש, קח אותו. משתמש ברשת, כמו שאמרתי, רק מתי שצריך. לממש לבד מנגנון פוש, זו משימה קשה. למה היא קשה? אני צריך קודם כל לדאוג כן לאיזשהו heartbeats על Keep Alive, על איזשהו connection שהוא פתוח. זה חייב להיות מבוסס Alarm Manager, משהו שמאיר את הדיווייס, זה חייב להיות באינטרוולים מאוד מאוד גדולים, של 15 דקות, של 20 דקות, של 25 דקות וכולי. אני צריך לתמוך גם בצד הקליינט וגם בצד השרת ב-open loop, במצב של חצי מחובר. של half connection. אני לא יכול לשמור TCP סוקט פתוח כל הזמן, זה בכלל לפרק את הסוללה. אוקיי, אני צריך להיות במצב של פעם אחרונה שמעתי מהדיווייס איפשהו, אני לא בטוח שהוא נמצא שם, אני אנסה לחפש אותו שם, נראה אם מצאנו. זה הרבה לוגיקה בצד שרת, הרבה לוגיקה בצד של הקליינט. צריך לבצע hole punching או pinhole. מי שמכיר, אנחנו תמיד, כמעט תמיד, הדיווייס שלנו נמצא מאחורי איזה נאט, אם הוא אחרי Wi-Fi, גם אחרי סלולר. צריך לפתוח איזשהו חור בנט הזה, כדי שהסרבר יוכל לדחוף הודעות לכיוון הדיווייס, unsolicited traffic, שאותו נט לא יפיל את הפאקטים האלה. וגם אחרי שעשינו את כל זה, עדיין כן יש איזה overhead לפוש, שזה אני כן מחזיק איזשהו connection כל הזמן, אמנם הוא לא connection TCP רגיל, אבל אני מחזיק connection כל הזמן פתוח לשרת, וכן אני משלם בסוללה כדי להחזיק את הקונקשן הזה. באו גוגל ואמרו, תקשיבו, לי יש על הדיווייס ג'ימייל, ויש לי מרקט, ויש לי כל מיני כאלה, אני כבר מימשתי את כל הבלגן הזה של פוש. יש לי שרת חכם, ויש לי קליינט חכם וכולי, אני מאפשר לך לרכב על החיבור שלי. וזה בדיוק מה שהם עשו. אומרים, קח את האפליקציה שלך, ונותן לך אפשרות לעשות פיגיבג על הקונקשן שאני מחזיק בכל מקרה על הדיווייס. כלומר, האקסטרה שהפיגיבג הזה צורך מבחינת הסוללה הוא למעשה אפס. כי הקונקשן קיים שם בכל מקרה. חשוב לציין, C2DM, גוגל הוציא אותו, הוא נתמך רק במכשירים מפרוי, עם 2 ו-2 בצפונה, אז זה עוד היה בטא, עכשיו זה כבר יצא מבטא. ומכיוון שרוכבים על חיבוריות של, על הקונקשן של גוגל, חייבים ש... היוזר יכניס בדיווייס את איזשהו גוגל אקאונט, שיהיה לו, יכניס אקאונט למרקט, יכניס אקאונט לג'ימייל, יכניס איזשהו גוגל אקאונט שנוכל לרכב עליו. טוב, בואו נכיר איך העסק הזה עובד, ומה הבילדינג בלוקס של C2DM. דבר ראשון, מה אנחנו צריכים? אנחנו צריכים אפליקציה, את השרתים של גוגל, ה-C2DM סרבר, ושרת ווב שלנו. אוקיי? שלושת הקומפוננטות האלה צריכות להתחיל לדבר אחד עם השני, בואו נבין איך אנחנו מחברים אותם. הדבר הראשון זה
לעשות היכרות בין שרת האפליקציה שלי לשרתים, ל-C2DM server, לשרתים של גוגל. איך עושים את זה? שולחים HTTP מהשרת שלי לשרת של גוגל, יש פה את הכתובת, נקראת client login, אחר כך יש לי לינקים לכל הדוקומנטציות, והשרת של גוגל מחזיר לשרת ווב שלי, זה auth token, הנה, ככה אני אזהה אותך, ככה תפנה אליי בעתיד. הדבר השני, אני עושה היכרות בין האפליקציה שלי לשרת של גוגל, ל-C2DM. אני לא מדבר ישירות עם השרת של גוגל, אני עושה את זה דרך איזשהו GSF, זה Google Service Framework, איזושהי חבילת תוכנה שנמצאת על המוביל דיווייס, על אותו אנדרואיד שלי. נראה אחר כך איך עושים את זה. ואני מקבל בחזרה מגוגל Registration ID. השלב האחרון בסטאפ שלנו, המוביל דיווייס מספר לווב סרבר שלנו, תקשיב, נרשמתי אצל גוגל, זה הרג'יסטריישן ID שהוא נתן לי. בנקודת זמן הזאת, יש לי שרת ווב, שהוא מכיר את גוגל, גוגל מכירים אותו, הוא מכיר את המוביל דיווייס, המוביל דיווייס מכיר אותו, והמוביל דיווייס מכיר את גוגל, גוגל מכירים את המוביל דיווייס, כולם מכירים אחד את השני, כולם סומכים אחד על השני, יש לנו טראסט מכניזם. מה נשאר לנו לעשות? לשלוח הודעות. פעם ככה עשו פוש. אוקיי, איך אני שולח פוש? החלטתי, הווב סרבר שלי החליט שצריך עכשיו לשלוח הודעה. קרי, אשתי נכנסה לווב, אמרה, לך תביא, צריך עוד 11 פיתות. אותו ווב סרבר שולח איזשהו HTTP לשרת של גוגל. ב-HTTP הזה, בהדרים, אנחנו נראה אחר כך את ההדרים, יש שני דברים חשובים, אחד, ה-auth token, כלומר, מי השרת, שגוגל ידעו שזה באדם, באמת שרת שאפשר לסמוך עליו, ושתיים, מה ה-registration ID של הדיווייס שאליו אני רוצה לשלוח את ההודעה. גוגל מחזירים לי כמה דברים, הם יכולים להחזיר לי 200, זה שהם החזירו לי 200 זה לא אומר שהכל טוב, רק אם בתוך אותו 200 הם כתבו, יש שם ID שווה משהו, אז סימן שהם באמת שלחו את ההודעה. הם יכולים לשלוח, להחזיר לי תשובת 401, 403, כמו מיני 400'ים, שזה אומר שיש בעיה עם האותנטיקציה שלי, השרת ווב אסור לו לדחוף, או 500'ים, 503, שזה בקוף. גוגל עמוסים עכשיו, לא שזה קורה, נא לחכות, ואתה, יש איזשהו code of honor, שאומר שהווב סרבר שלי באמת יחכה את הבקוף, ולא ילך להפציץ את גוגל מיידית. יש רק בעיה אחת, שפה אני מעביר את המידע שלי דרך השרתים של גוגל, ולא תמיד אני רוצה לעשות את זה, אוקיי? מכל מיני סיבות של פרייבסי, מכל מיני סיבות שאני לא רוצה להעביר דרכם את זה. הם יודעים יותר מדי, לא צריך שידעו גם מה אני רוצה לקנות. לכן, מה שעושים בדרך כלל, אני לא באמת מעביר את ההודעה המלאה, אני רק מעביר איזושהי נוטיפיקציה. כדי להעיר את הדיווייס שיבוא אליי. אז הווב סרבר שלי שלח לגוגל, גוגל שולחים נוטיפיקציה לדיווייס, וכתוצאה מהנוטיפיקציה ירוץ קוד שלי על הדיווייס, שמה הוא יעשה? ילך לשרת, לשרת שלי, ויביא את המידע האמיתי. מצב הזה, מצד אחד השתמשתי בגוגל בשירות שלהם, מצד שני לא חשפתי את המידע שלי, מה גם שיש איזושהי מגבלה של כמה מידע אתה יכול להעביר דרך שרתי C2DM, בערך 1K. טוב, בואו נדבר על הקליינט סייד. כמו שאמרתי, בקליינט סייד אני לא הולך ומדבר ישירות עם שרת C2DM, אין אפשרות לעשות את זה. במקום זה, יש איזושהי חבילה תוכנה שגוגל שמו על מכשירי אנדרואיד, שנקראת GSF, Google Service Framework. יוזרים באופן תיאורטי יכולים לעשות ל-uninstall, ואז אנחנו קצת בבעיה, זה לא ממש קורה. ואנחנו עובדים מולה. ניקח דוגמה, האפליקציה שלי רוצה לעשות את הפעולה הראשונה, רגיסטרציה מול שרת C2DM, כדי לקבל את אותו registration ID. מה שאני עושה, אני מעיף אינטנט ל-GSF. מ-GSF תופס את האינטנט, ויתחיל לעשות את התקשורת מאחוריו. זה קטע קוד, ככה זה נראה. להעיף אינטנט ל-GSF, כמה קבועים, מעיפים את האינטנט ומחכים לטוב. מה זאת אומרת מחכים לטוב? ה-C2DM server, כשהוא שולח תשובה, מי יתפוס אותה? יתפוס אותה אותו GSF, כי הוא זה שמחזיק את הסוקט, הוא זה שמנהל את הקונקשן הזה. GSF יסתכל על התשובה, יבין לאיזה אפליקציה
היא צריכה להגיע, וכמו תמיד, הוא יעיף אינטנט למעלה. אוקיי? אני באפליקציה שלי, מה אני צריך לכתוב? דממה בקהל, ברודקאסט רסיבר, אוקיי? שיתפוס את האינטנט הזה, יראה מה קיבלתי, ואני אגיב בהתאם. בסדר? בדיוק אותו אופן הולך לקורא, אותו פלואו קורא כאשר הגיע מסאג', GSF תופס את המסאג', מעיף איזה אינטנט, הגיע מסאג'. הגיע, הייתה פעולת unregister, הוא יתפוס אותה, יעיף. היה פעולת error, או אירוע של error, יתפוס, יעיף אינטנט. אני צריך לכתוב broadcast receiver שיתמודד עם כל הדברים האלה וממש את כל הפרוטוקול שיש שם. אם קוראים את התיעוד, זה לא מעט עבודה, הדבר הזה, אבל לשמחתנו, יש כבר כמה פרויקטי open source בחוץ, שחשפו לעולם או יצרו לעולם כמה helper classes. הראשון זה C2DA messaging שלמעשה ממש את כל הפרוטוקול של איך מדברים עם GSF, כל האינטנטים ימינה ושמאלה שצריכים ללכת, base receiver ובודקאסט receiver, שבשורה התחתונה, אם אני עכשיו היום רוצה ללכת לכתוב אפליקציה שעושה C2DM, אני לוקח את שלושת הקלאסים האלה, יורש מ-base receiver, ואני צריך לממש כמה פונקציות קטנות, on register, on unregister, on error, on message. כל מה שקורה מלמטה כבר יש לנו ב... בהלפר קלאסס האלה. שאלות? סנה. עלות בטריה, אוקיי. אז בוא קודם ניקח בחשבון שבכל מקרה כבר יש את הקונקשן של ה-C2DM, אז אתה לא הוספת אוברד בזה שאתה מחזיק persistence connection. עכשיו, עלות בטריה. רק כדי להביא את ההודעה לדיווייס, הדיווייס למעשה עושה רק רסיב, רק אריקס. אריקס בסלולר לא עולה כסף בסוללה, או כמעט ולא עולה כסף בסוללה, בוודאי לא בהשוואה ל-TX, בסדר? לטרנסמיט. לכן, אם ניקח פלואו שהשרת ווב שלך רק דוחף הודעה לדיווייס, השפעת הסוללה היא בערך אפס, אוקיי? אם תיקח בחשבון עכשיו שהדיווייס, אתה מאיר אותו והוא הולך לשרת להביא את המידע האמיתי, כן שילמת במחיר של סוללה, אבל מצד שני, שילמת מחיר מוצדק לדעתי, כי באמת יש מידע חדש, אתה רוצה להביא אותו לאפליקציה, אוקיי? כנראה שתנסה לשים לוגיקה בשרת שלך, שלא תעשה את זה, לא תשלח מידע כזה לאפליקציה כל דקה, תעשה קצת אגרגציות, אם אפשר, מבחינת המודל של האפליקציה. אוקיי, אבל להחזיק את הקונקשן ולקבל הודעה, זה עלות אפסית. היוזר גם לא רואה את זה, לא יכול לראות את זה. וכמובן, אנחנו צריכים באנדרואיד מניפסט להכריז על הברודקאסט רסיבר שלנו ועל סרוויס ועוד כל מיני דברים. יש, אמרתי שיש פרויקטי אופן סורס, אחד הראשונים שהיו זה Chrome to Phone, מי שמכיר, זה איזשהו תוסף לכרום, שאפשר לחוץ על כפתור, והווב פייג' הולך ישר, כשאתה מסתכל עליו כרגע, הולך ישר לדיווייס שלך. הקוד שלו פתוח, מופיע בקוד גוגל, אפשר למצוא שם את אותם שלושת קלאסים שעוזרים, שהצגתי פה, פשוט תורידו אותם משם ותשתמשו בהם. משום מה, גוגל לא שמו את הקלאסים האלה באנדרואיד ג'אר עדיין. אוקיי. הסרבר סייד. סרבר סייד, אפשר לכתוב אותו בכל שפה שאתם רוצים, לדעתי אפילו בלוגו. זה יכול להיות קרל, יכול להיות רובי, יכול להיות PHP, יכול להיות ג'אווה. כל דבר שיודע לשלוח HTTP פוסט, יכול להיות הסרבר סייד שלנו. הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות זה להירשם אצל גוגל עם חשבון, או חשבון מפתח, או כל חשבון אחר. ולהגיד, אני רוצה שהגוגל אקאונט הזה, תרשו לו לשלוח C2DM, ממלאים איזה פורם, כשהשירות רק יצא, לקח להם 24 שעות לחזור אליך, היום בתיעוד הם עדיין כותבים שצריך 24 שעות לחכות, בפועל זה יותר קרוב ל-2.4 שניות, נרשמים, ואנחנו יודעים שיש לנו גוגל אקאונט, שמותר לו לשלוח C2DM. הדבר הראשון הבא שהסרבר צריך לעשות זה אותנטיקציה. אמרנו שהסרבר צריך לעשות אותנטיקציה מול שרתי ה-C2DM, שולחים טרנזקציה לכתובת הזאת, Account Client Login, ויש תיעוד שלם של מה צריך להיות בהדר פילדס בכתובת הזו.
אפשר לראות, יש לי פה אפילו קטע קוד כזה. הנה, זה קטע קוד ג'וויסטי שעושה קליינט לוגין. שולחים פרמטר אימייל, פסוורד, אקאונט טייפ, סורס וסרוויס AC2DM. מקבלים תשובה, אם בתשובה יש RFID, הכל טוב ויפה, אנחנו יכולים לנוע קדימה. אין פה איזשהו מדע טילים מיוחד. איך אני שולח מסאג'? באותה צורה, זה עבד באותנטיקציה, עבוד גם במסאג'. שולחים טרנזקציה לאיזשהו URL אחר, ל-C2DM send. גם בטרנזקציה הזאת יש הרימה של header fields, תכף נראה אותם. מתועדים, יש תיעוד מלא לדבר הזה. והסרבר מחזיר לנו תשובה. כמו שאמרתי, יכול להחזיר 200 עם ID של המסאג' ואני יודע שהמסאג' באמת נשלח. או יכול להחזיר לי 400 או 500. ואז אני יודע שאני צריך, יש לי או בעת אוטנטיקציה או שאני צריך לעשות בקוף כי הם עמוסים. עוד הערה פה, כשה-C2DM סרבר של גוגל מחזיר אליי תשובה, מותר לו להגיד לי, תקשיב, ה-auth token שלך כבר לא ולידי, הנה auth token חדש, ומאותו רגע הסרבר שלי חייב להתקן את עצמו, להשתמש ב-auth token החדש, הם מחליפים auth token בערך כל 24 שעות בכל מקרה. אז דבר שקורה, רצוי להקשיב לתשובה ולהתייחס אליה, ולא לעשות יותר מדי auth login, זה סתם מעמיס את כל העולם. 200 זה אומר שזה הגיע לגוגל, גוגל אמרו סבבה אפשר לשלוח את זה, ויש לך את ה-ID של המסאג', זה לא אומר שזה הגיע למכשיר. אתה תדע שזה הגיע למכשיר רק אם אתה תעשה קוד אצלך במכשיר, שעושה אליך פינג. הסיבה היא שיכול להיות, למשל, שהמכשיר עכשיו עם מסך כבוי. אחד הפרמטרים שאתה יכול להגיד, האם להעיר את המכשיר, להדליק לו את המסך או לא. אוקיי, יכול להיות שעם המסך כבוי, המכשיר בכלל במגירה, לא שווה לי עכשיו, היוזר לא נמצא ליד המכשיר, לא שווה לי עכשיו להעיר אותו. בסדר? אני מחליט את הדברים האלה. זה אחד, יכול להיות שהמכשיר בכלל גם בלי סוללה. אז גוגל ישמרו את המסאג' הזה באיזשהו סטורג', כשהמכשיר יתעורר הוא יקבל אותו. תכף נגיע, נראה איך אתה יכול לדרוס גם מסאג'ים ישנים. דוגמה לשליחת קוד, הנה יש פה פונקציה נחמדה שקוראים לה send message, שם את ה-registration ID של מי אני רוצה לשלוח, קולאפסקי זה איזשהו פרמטר שתכף אני אדבר עליו, וממש header field של data.payload, data.payload 2, name value, אני יכול, יש לי 1K להתפרע, לשלוח מה שאני רוצה בדבר הזה. די פשוט, האמת. עוד דוגמה, אם אנחנו ממש רוצים, יש לי פה גם את אותו מימוש ב-PHP. זאת פונקציית PHP שעושה Google Auth Login. אפשר לראות פה את ההדרים, אותם הדרים, אימייל, פסוורד, סורס וסרוויס, ופונקציה מקבילה שעושה, שולחת מסאג'. בסדר? registration ID, collapse, data payload, ושולח את המסאג'. אפשר באמת בכל שפה לממש את זה, כולל ב-CLI עם קרל. כמה final thoughts. גוגל לא מתחייבים על השירות. זה best effort. בסדר? אף אחד שלא יגיד, אני שלחתי הודעה, לא הגיע, אני הולך לדבוע אותם. הם אמרו, השירות הוא best effort, נעשה ככל יכולתנו, לא מבטיחים לך שום דבר. קולאפסקי, זה איזשהו פרמטר שהשרת שלי שולח לגוגל, שמאפשר לי לדרוס הודעות ישנות. לכל גוגל אקאונט שמותר לו לשלוח, הוא מקבל 4 קולאפסקי כאוות נפשו, יכול להחליט מהם, אבל יש לך מקסימום 4 שונים, שאתה יכול להשתמש בהם כשאתה שולח הודעות לדיווייס. זה אומר שבמקסימום אני יכול לגרום לגוגל לשמור עד 4 הודעות בזיכרון שהדיווייס יקבל שהוא מתעורר, ויש לי אפשרות לדרוס הודעה ישנה עם הודעה חדשה. גוגל, בלייסנס אגרימנט שלהם, שמה אומרים שאנחנו נותנים לך עד בערך 200 אלף הודעות ביום, לשלוח דרכנו, אחרי זה תרים אלינו טלפון, נשלח לך איזשהו הצעת מחיר מעניינת. אני עוד לא יודע על מישהו שמשלם להם, אבל זה כנראה בינם לבין אחרים. וואטסאפ למשל, משתמשים בפוש, ויש להם 1.1 מיליארד הודעות ביום. אז
או שמישהו שם חותם על צ'ק כל חודש, או שהגיעו לאיזה הסכם אחר. ופה סיימתי. שאלות?